הריקוד הבא יהיה בזוגות, הריקוד נקרא לוליאן בסרקסטי. מה זה סרקסטי? האמת זה הלוליאן העצוב שנמצא, אם אתם יודעים, בקרקס, יש את הלוליאן העצוב הזה שבא עם הזה, זה זה, בסדר? אנחנו פנים לכיוון ההתקדמות, אחיזה היא אחיזה טנגו, מתחילים עם אצבעות, אצבעות, שתיים, שלוש, צידה לאחור, פנים מול פנים, אצבעות, שתיים, מחליפים מקום, צ'אצ'ה, אחור, צ'אצ'ה, ומים, מים, שתיים, מחליפים, בנים לפני הבנות, מסיימים, מניחים לה את יד ימין שלה, על כתף שמאל של הבן, הבן בשמאל נכנס, הבת בימין, אצבעות, שתיים, שלוש, כפוף וצ'צ'צ'ה, אל הבנות, שתיים, שלוש, כפוף ורק בנות פונות. אנחנו ממשיכים בצ'צ'ה רק בלי ידיים, פותחים ידיים צ'צ'ה, צ'צ'ה, מים, מים, שתיים, משקל סיבוב, הכל חוזר מהתחלה, אצבעות, שתיים, הצידה, ואחת ושתיים, חלף צ'צ'ה. צ'צ'ה, כפוף, צ'צ'ה, מים, מים, שתיים, שלוש, פנימה למרכז, אצבעות, שתיים, כפוף, צ'צ'ה, אצבעות, פנים, פותחים, ידיים, יפה, הופ, מים, מים, שתיים, שלוש, משקל, אנחנו עוברים לפזמון, אוחזים יד, יש לנו מתיחה וצ'צ'צ'ה, הבנות עוברות לפני הבנים, תסתכלו, אחת, וצ'צ'צ'ה, בנים, וצ'צ'צ'ה, הבנים עוברים לפני הבת, כורכים את הבת, שבע, שמונה. על הקו אנחנו מתקדמים, משחררים את הבנות, שני צעדים, צ'צ'צ'ה, לכרוך את הבת, צ'צ'צ'ה, שחרר את הבת מתיחה, למבדה, שתיים, וזה חוזר, בנות, צ'צ'ה, בנים, בנים לפני הבת, חת לקרוך את הבת. שחרר את הבת בשני צעדים, חת ושתיים לקרוך, שחרר מתיחה ביחד. סיום הריקוד, על הקו, אנחנו אוחזים בכתפיים ומתקדמים. שלושה צעדים, פונים. שלושה צעדים, פנים מול פנים, משקל. וכפוף, שני סיבובים של הבת. שלושה, לפנות. אחת, פנים, משקל לסובב את הבת, שני סיבובים, והכל מתחיל מההתחלה, שיהיה לכם בהצלחה. לוליאן בסרקסטי. אנשים נוטים להתקדם ואני דווקא חוטה ברגרסיה עד לא מזמן עוד הייתי לאושר שלם והנה כעת אני מניאק דיפרסיה היא אומרת אפילו שעון מקולקל מדייק פעמיים ביום אבל אני לא מקולקל אני פשוט מפגר מאחור ישרים נוטים להתעקם רוצה שהכל יעמוד פלט פעם שרתי לשירים עד שתרדם והנה כל אלה הפכו שירי הרס היא אומרת אפילו מצפן משוגע יכול לפגוע בטעות בצפון אבל אני לא משוגע אני פשוט מכוון לא נכון היום אני רק תופס למקום במיטה ומרגיש לה כמו שנת השמיטה וכמה פעמים היא שמעה אותי מתנצל אני לא בטוח אם פעם אהבתי אותה או שאהבתי אותי כשהייתי איתה ואם כבר מדברים אז מי יודע מה ההבדל המיטות נוטות להסתבך אבל היא לא מוצאת בזה נחת וזה אני שחייב לעבוד על עצמי כי שני אלה לא מסתבך
מסתדרים יחד. היא אומרת אפילו שמש שקרנית, לעתים מעט מחממת, אבל אני לא משקר, אני פשוט לא דובר אמת. היום אני רק תופס למקום במיטה ומרגיש לה כמו אוגוסט משנת השמיטה, וכמה פעמים היא כבר שמעה אותי מתנצל. Yeah.